בוקר טוב לכולם, שמי אסף כהן ואני מרצה לרפואה סינית מזה למעלה מעשור. אני במסגרת הטיפולים שלי, אני גם נותן הרצאות שמיועדות בעיקר לגיל השלישי לאנשים שהם לא באים מהתחום של רפואה סינית, והרצאות עוסקות בעיקר בנושא של אורח חיים בריא, זאת אומרת איך לחיות נכון, מה לאכול, מה לא לאכול, ואיך הרפואה הסינית מתייחסת אל זה. אז לדוגמה, יש לי הרצאה בנושא של דיאטה על פי הרפואה הסינית, שבהרצאה הזאת אני סורק את כל ההתפתחות של הדיאטה, איך בכלל נוצר בכלל המושג הזה של דיאטה, איך זה התפתח, איך זה הגיע, ואחר כך אני מתייחס, איך הרפואה הסינית מתייחסת לנושא הזה של דיאטה, כולל הדגמות. אני תמיד אוהב להעלות אנשים מהקהל ולהדגים עליהם אונליין, לראות איך זה עובד. כמובן שההרצאה מלווה בהמון המון מצגות ותמונות, מאוד מעניין, מאוד משעשע גם כן. יש לי הרצאות נוספות בנושא של אבחון לשון, שאז אנחנו עוברים על הלשון, אני אומר כל נקודה בלשון, איך אני מאבחן אותה. בסוף ההרצאה אני שם תמונות של לשונות שלקחתי מהקליניקה שלי, ואז אני והקהל ביחד מאבחנים מה יש למטופל. יש לי הרצאה בנושא של אבחון אוזן, שבה אנחנו מסתכלים על האוזן, ואז אני מלמד את האנשים בקהל איך אנחנו עושים אבחון לפי האוזן. זה אבחון מדויק, מצוין, אפשר לגלות המון המון בעיות לפני שהן מתרחשות. יש לי הרצאה נוספת בנושא של סכרת, שבה אני סורק איך המחלה הזאת היא מבחינה מערבית, ואיך הרפואה הסינית מתייחסת לסכרת, איך ניתן לטפל בה, המלצות תזונתיות, טיפולים, כמובן שאני עושה גם הדגמות תוך כדי הטיפול. יש לי הרצאה נוספת בנושא של אוסטופורוזיס, איך הסינים מתמודדים איתם, מה ההמלצות התזונתיות שלהם, ועוד רשימה ארוכה של נושאים מאוד מגוונים, מאוד מעניינים. אז אם אתם רוצים לשמוע פרטים נוספים, לבוא להרצאות שלי, להזמין אותי, הטלפון שלי הוא 050-678-1744. תודה וניפגש.